אריה מתכונן לצוד את התומפסונים. מלא מסכנים. אמא מרחמת על התומפסונים. אריה מתכונן לצוד את התומפסונים. אל תפריע לי. הוא תפס את התומפסון, נראה? נראה שהוא תפס את התומפסון. תפס אותו. הוא מתחיל לצוד אותו. רציתם הצגה. יואו, תראו איך הוא תופס אותו. יש לי את הכל בווידאו. יואו. בפה שלו. יואו, אלוהים. יואו. איזה וידאו מטורף. חד בסרטים של נשואל, גיאוגרפיק לא ראים כאלה. היה לנו את המקום הכי טוב באורכסטרה. נועם. The spot you got. וואו. Like a million dollars. נועם, קיבלנו מקום באורכסטרה גם. חבל על הזמן. הנה הוא בא לפה עכשיו. נועם, הוא בא אליי. הוא מוביל אלינו את החיי המתה. לא יאומן. איזה וידאו מטורף.